מאמר מהו לפום צערה אגרה. הנה אנו מוצאים בדברי חז"ל וזה לשונם. בן ההה אומר לפום צערה אגרה. ויש להבין התנאי הזה. מהו זה ניתן להבין לפי העבודה הוא השכר. כמו שכתוב בשיר כל מקדש, וזה לשונו, שכרו הרבה מאוד על פי פועלו. אם כן, יש להבין, מהו לפי הצער, כך הוא השכר. אלא היה צריך לומר, לפי עבודתו, כך שכרו. אם כן, מהו הפירוש לפי הצער, הוא השכר? וכן זה מצאנו בזוהר וזה לשונו. וכן זה יהיה הגאולה. אם זכו, יצאו ברחמים. זה שכתוב, בטרם יבוא חבל לה, והמליט הזכר, ויצאו ברחמים. ואם לא מקדים רחמים, יצאו בצער. וטוב שיקדים צער ודין, להמשיך הרחמים. ומשום זה העמידו החכמים בעלי המשנה, לפום צערה אגרה, עד כאן לשונו. וכמו כן, דברי הזוהר הקדוש צריכים ביאור. א', מדוע בכדי להמשיך רחמים צריכים להקדים צער ודין? כמו שכתוב, טוב שיקדים צער ודין להמשיך רחמים. ב', במה שאמרו לפום צערה אגרה. היינו לפום הצער, כך הוא השכר. הלא, הזל אמרו, וזה לשונם, הוא היה אומר, אל תהיו כעבדים המשמשים את הרב על מנת לקבל פרס. אם כן, איך מותר לעבוד על השכר? והם אמרו, לפי צערה, אגרה. הלא, אסור לעבוד בשביל שכר. ולהבין זה צריכים מקודם לדעת את מה הם מכנים צער, יגיעה, דין. ולאיזה שכר הם אמרו לפי הצער כך הוא השכר. ידוע כי אין אור בלי כלי. כלומר שלא יכולים למלות את החיסרון במקום שאין חיסרון. אלא במקום שיש חיסרון, שם שייך לומר שצריכים למלותו. ומשום זה ברא הקדוש ברוך הוא חיסרון, הנקרא רצון והשתוקקות לתענוג. ובהינה זו נקראת מלכות דאין סוף ברוך הוא, שזהו המכונה בריאה. כידוע שזהו הנקרא ובורא חושך, בכדי לתת לה אור ותענוג. ולמדנו שנקראת בהינה זו, אין סוף, מסיבה שבהינה זו, הנקראת רצון לקבל, בכדי למלות החיסרון שבהשתוקקות לתענוג, לא עשתה סוף. כלומר, שעוד לא אמרה, אני לא רוצה להשתמש בכלי זה. אלא, כן, קיבלה את הטוב והעונג. ואחר כך, הכלי הזה שלקח השפע, אמרה, אני לא רוצה להיות מקבל, אלא אני רוצה להיות כדוגמת הבורא. כלומר, גם כן להיות משפיע. אבל, איך זה אפשר? כלומר, אם אנו מדברים ברוחניות, שהיא משתוקקת להיות בדבקות הבורא, ואיך היא יכולה לומר, אני לא רוצה לקבל. הלא זה נגד כוונת הבורא. היות שרצון הבורא הוא להיטיב לנבריו. ואיך המלכות אמרה, אני לא רוצה שכוונת הבורא תצא לפועל. כי רצון הבורא לא יכול להתקיים, אלא בזמן שהתחתון מקבל מה שהוא רוצה לתת. ואם אין התחתון מקבל, אף פעם לא תצא כוונת הבורא לפועל.
והתשובה היא שמלכות אמרה, כן, אני רוצה לקבל, אני לא רוצה ללכת נגד רצון הבורא, שהוא רוצה לתת, כמו שכתוב, רצונו להיטיב לנבראיו. אלא, אני לא רוצה לקבל מטעם להרגיע את ההשתוקקות שלי. וגם שאני מרגישה חיסרון גדול, ואני רוצה למלות את רצוני עם שפע עליון, מכל מקום, מסיבה זו, אני לא רוצה לקבל. אלא על כוונה זו הוא תקבל. זאת אומרת, בשביל הרצון לקבל שיש בי, על זה אני רוצה לוותר. היינו שזה יישאר בחלל פנוי בלי שפע. והיות שהמעציל רוצה שהתחתון יקבל טוב ועונג, מטעם זה אני כן אקבל. כלומר, אני מקבל מטעם שהבורא רוצה לתת. שההנאה שלו היא שהוא משפיע. מסיבה זו אני הולך לקבל. וזה נקרא מקבל על הכוונה דה להשפיע. כי בזה אני משפיע להבורא. שהרצון שלו הנקרא רצונו להיטיב יצא לפועלו. ובלשון הקבלה נקרא זה שעושה מסך על השפע העליון ואינה מקבלת אותו עד שעושה חשבון על השפע הזה. כמה אחוזים היא יכולה לקבל ועל מנת להשפיע תקבל. והשאר, אם תקבל, זה יהיה בעל מנת לקבל. זה יישאר פנוי, בלי שפע. ולפי הכלל, מה שרצון בעליון נעשה חוק מחויב בתחתון, נמצא, זה שהמלכות אמרה, אני לא רוצה לקבל בעל מנת לקבל, המכונה צמצום, גרם, שממנה ולמטה, כבר יש איסור לקבל בעל מנת לקבל. ואם כן רוצים לקבל, כבר נעשים נפרדים מהבורא. היות שהוא המשפיע, והמקבל הוא בהופכיות הצורה. ושינוי צורה עושה פירוד ברוחניות. ומכאן נעשה מקום לקליפות, שהם נפרדים מחיי החיים, והם נקראים מתים. ומזה יצאו אחר כך בית מערכות, קדושה וקליפה. וזהו כמו שכתוב, וזה לשונו, ובכדי לתקן דבר הפירוד הזה, המונח על הכלי של הנשמות, ברא יתברך את כל העולמות כולם, והבדילם לבית מערכות, שהן דלת עולמות הביעה דקדושה, ולעומתם דלת עולמות הביעה דטומאה. והטביע את הרצון להשפיע במערכת הביעה דקדושה, והסיר מהם את הרצון לקבל לעצמו, ונתן אותו במערכת העולמות הביעה דטומאה. ונשתלשלו העולמות עד למציאות עולם הזה הגשמי. דהיינו למקום שתהיה בו מציאות גוף ונשמה, וכן זמן קלקול ותיקון. כי הגוף שהוא הרצון לקבל לעצמו, נמשך משורשו שבמחשבת הבריאה כנ"ל, ועובר דרך המערכה של העולמות דטומאה, ונשאר משועבד עד י' ג' שנה. והוא זמן הקלקול. ועל ידי עסק המצוות מי' ג' שנים ואילך, הוא מתחיל לטהר הרצון לקבל לעצמו, המוטבע בו, ומהפכו לאט לאט על מנת להשפיע. שבזה הולך וממשיך נפש קדושה משורשה במחשבת הבריאה. והיא עוברת דרך המערכה של העולמות דקדושה,
והיא מתלבשת בגוף, והוא הזמן של התיקון. והנה, הסדר הנעל שאומר שעד י' ג' שנה האדם נמצא בשליטת הקליפות, האדם ממלא כל צורכו בשלמות גמורה, ואין אף אחד מי שלא ילך בתלם זה של זמן קלקול, היות שהדרך הזה הוא טבעי. כלומר, שכל מה שהוא עושה, הוא חס ושלום לא פוגם ברצון לקבל לעצמו, אבל לאחר י' ג' שנים, שאדם מתחיל לעבוד בתורה ומצוות על הכוונה לצאת משליטת הטומאה, אלא רוצה לעבוד להפך. היינו שבכוח תורה ומצוות, מה שהוא מקיים, יהיה לו הכוח לבטל הרצון לקבל הנמשך מהמערכה של טומאה. כן, העבודה הולכת בכבדות, מסיבת שזהו נגד הטבע. ואני, מיכאל לייטמן, שמעתי מרבי מורי רבש זל, שאת המספר י' ג' בעל הסולם כתב כדי לטשטש העניין. היות שהאדם נולד ברצון לקבל לעצמו, ופתאום הוא בא להגוף ואומר לו, שמע, עד עתה היית עובד במחשבה, דיבור, מעשה לטובת עצמך. ומכאן ולהבא אני רוצה שאתה תעבוד רק לטובת הבורא. כלומר, שכל המעשים שאתה עושה יהיה הכל על הכוונה להשפיע נחת רוח ליוצרו. כשהגוף שומע דברים כאלו, הוא מתנגד בכל תוקף, הן במוחה והן בליבה. ולפי ההתגברותו של אדם, בשיעור זה הוא מגלה את התנגדותו בכל מיני טענות. כמו הטענות של המרגלים שדיברו על ארץ ישראל, כמו שמפרש הזוהר הקדוש וזה לשונו, ויעלו בנגב, פירוש שבני אדם עולים בתוכה בנגב, היינו בלב עצל, כמי שמשתדל בחינם, ביבשות, שחושב שאין בו שכר, הוא רואה שעושר עולם הזה איבד בשבילה, הוא חושב שהכל איבד. עוד שם, וישובו מתור הארץ, היינו שחזרו לצד הרע, וחזרו מדרך האמת, שאמרו, מה יצא לנו? עד היום לא ראינו טוב בעולם, עמלנו בתורה, והבית ריקם, וישבנו בין הירודים שבעם, ולעולם ההוא מי יזכה ומי יבוא לתוכו. מוטב לנו שלא היינו יגיעים כל כך. טוב הוא עולם העליון ההוא, אבל מי יכול לזכות בה? ובאמור רואים אנו שטענת המרגלים באה רק לאחר היגיעה, שכבר התחילו לעבוד בעל מנת להשפיע, כמו שכתוב בזוהר הקדוש, שאמרו, עד היום לא ראינו שום טוב בעולם, עמלנו בתורה. ועוד אמרו, מוטב שלא היינו יגיעים כל כך, שפירושו, שכבר השקיעו עבודה רבה בכדי להגיע בעל מנת להשפיע, שזה נקרא ארץ ישראל. כי ארץ נקרא רצון. ישראל נקרא ישר כל. כלומר, שהרצון שלהם הוא שהכל יהיה ישר כל. ישר לבורא. ולא להקליפות
ששליטתם היא ברצון לקבל לעצמו כנל. אבל אמרו המרגלים, טוב עולם העליון ההוא, אבל מי יכול לזכות בה? רואים אנו שהרע שבאדם, המפריע מלהיכנס לדרך האמת, שהוא לעבוד רק בעל מנת להשפיע, הוא לא מתגלה בפעם אחד, אלא הכל הולך על דרך זה לעומת זה. כפי שיעור ההתגברות בעל מנת להשפיע, בשיעור הזה מתגבר על מנת לקבל. ומשום זה האדם חושב שהוא הולך אחורה ולא קדימה. אבל האמת היא שהוא כן מתקדם. והוא יכול לראות בזה שכל כמה שהוא משתדל ללכת בעבודה דהשפעה, הוא מקבל יותר משיכה לרצון לקבל. כלומר, שמטרם שהשקיע כוחות ללכת בדרך של השפעה, לא היה לו כל כך משיכה לאהבה עצמית. מה שאין כן, לאחר שנכנס בעבודה דה להשפיע, הוא רואה, במקום שהרצון להשפיע צריך להיות אצלו יותר חזק, והרצון לקבל יותר חלש, והוא שואל, מה הוא הרוויח מעבודתי דה על מנת להשפיע? שהרצון לקבל נעשה יותר חזק? כלומר, שקיבל אצלו עלייה בדרגה, היינו שנעשה יותר חשוב, והרצון להשפיע יותר חלש. כלומר, שהוא אצלו במדרגה יותר נמוכה, לאחר שהתהיל בעבודה זו לקנות כלים דהשפעה. נמצא שרק בזמן שהתהיל בעבודה דהשפיע, באים טענת המרגלים. כלומר, מטרם שהתהיל בעבודה דהשפיע, ועבודתו הייתה כמו כל הכלל, הוא היה יודע שהוא לומד תורה ועוסק במצוות, ולא היה לו שום צער בזמן שהיה עובד עבודתו בתורה ומצוות. מה שאין כן, לאחר שהתהיל בעבודה דה להשפיע, אפילו בזמן עבודתו הוא מרגיש צער ויסורים. ובאמת טענת המרגלים שבאה אז במוחו, הוא רואה שכל מה שהם אומרים הם צודקים. וזה גורם לו שהוא תוהה על הראשונות. כלומר, הוא ברוגז על מי שהכניס אותו בעבודה זו דה להשפיע. הלא הוא היה חי בעולם שכולו טוב. הוא ממש היה מרגיש אשריך בעולם הזה וטוב לו לעולם הבא. וכאן ממש הוא שומע מהגוף שלו טענת המרגלים, עמלנו לריק, ובעולם העליון, מי יכול לזכות לזה? נמצא שהוא מרגיש עצמו מחוסר כל. זאת אומרת, כי עכשיו הוא רואה את האמת, שהרע שבו שולט עליו, ואין לו רשות להמיר את פיו, וללכת נגד רצונו ודעתו של הרצון לקבל לעצמו. וממש הוא מרגיש איך שהוא נפרד לגמרי מהקדושה. והוא נמצא בקבוצת המתים. היינו בבחינת רשעים בחייהם קרויים מתים. משום שהם נפרדים מחיי החיים. עכשיו הוא מרגיש זה בפועל ממש. מה שאין כן, מטרם שנכנס לעבודה דה להשפעה, הוא היה אומר על עצמו, הוא שייך לקבוצת עובדי השם. בכל המרץ שהיה לו בעבודה, היה מביא לו כאב וצער.
בזה שהיה רואה שיש אנשים שלא הולכים בדרך השם, אבל על עצמו היה בטוח פחות יותר שהוא נקרא עובד השם. ועכשיו הוא רואה מה עלה בגורלו בזה שיעצו לו ללכת בדרך הנעל. רק צער וכאב בזה שאין לו עולם הזה. היינו בעולם הזה הוא רואה שהוא לא בסדר עם השם. היינו שירגיש שהוא רוצה לעבוד לתועלת השם. ולתועלת עצמו אינו רואה סיפוק בה. ואגם שלא יכול לצאת מתועלת עצמו, אבל סיפוק גם כן לא מוצא בתועלת עצמו. ועכשיו, בעולם הבא, איך הוא יכול לקוות ולומר לעצמו שיהיה לו שכר בעולם הבא? הלא הוא רואה עכשיו האמת שאין לו שום כוונה שיעבוד לתועלת הבורא, שתהיה לו היכולת לומר, מגיע לי שכר בזה שעבדתי עבור השם. ובאמור, אנו רואים שדווקא בזמן שהאדם מתחיל ללכת בדרך של השפעה, אז הוא בא למצב של כאב וצער, ולהרגשת היגיעה שישנה בעבודת השם. כלומר, כי היגיעה מתחילת לפעול בזמן שרוצים לעבוד לטובת השם, שרק אז באות אליו טענות המרגלים, ומאוד קשה להתגבר עליהן. ויש הרבה שבורחים מהמערכה ונכנעים לטענת המרגלים. ואלו שלא רוצים לזוז, אלא שהם אומרים, אין לנו לאן לפנות, הם סובלים מזה שלא יכולים תמיד להתגבר עליהן. והם נמצאים במצב עולה ויורד. וכל מה שמתגברים, הם רואים שהם יותר רחוקים מהמטרה, שהם רוצים לזכות לדבקות השם, שהוא בחינת השתוות הצורה. ושיעור הצער שהם צריכים לסבול, הוא מטעם שהליבה דאמת, אין האדם מסוגל בכוחות עצמו לצאת משליטת קבלה עצמית. משום שהוא הטבע שהבורא ברא את האדם. ורק הבורא בעצמו הוא יכול לשנות. כלומר, כמו שנתן לנבראים רצון לקבל, כמו כן הוא יכול לתת להם אחר כך רצון להשפיע. אלא לפי הכלל אין אור בלי כלי, אין מילוי בלי חיסרון, משום זה צריך האדם להשיג מקודם חיסרון. כלומר, שירגיש שחסר לו הכלי הזה, הנקרא רצון להשפיע. ועניין הרגשה שאי אפשר להרגיש שום חיסרון אם לא יודעים מה הוא מפסיד, על ידי זה שאין לו הכלי הנקרא רצון להשפיע. ומשום זה מוטל על האדם לעשות חשבון נפש. מה גורם לו שאין לו הרצון להשפיע? ולפי ערך ההפסד, בשיעור זה הוא מרגיש צער ואיסורים. וכשיש לו החיסרון אמיתי, כלומר שכבר יכול להתפלל להשם מעומק הלב, על מה שאין לו הכוח שיוכל לעבוד לתועלת השם, אז כשיש לו הכלי, היינו חיסרון אמיתי, זהו הזמן אמיתי שתפילתו מתקבלת. הוא מקבל סיוע מלמעלה, כמו שאמרו הזל, הבא להיטהר, מסייעין אותו. ובזה נבין מה ששאלנו. מהו הפירוש לפום צערה, אגרה? הכוונה,
לפי ההיסרון שיש לו, כלומר, לפי מה שהוא מרגיש צער, בזה שאינו יכול לצאת משליטת הרע. ורע נקרא שהוא מרגיש שזה דבר רע, כלומר שרואה איזה רעות הכלי קבלה גורמים לו, ואז הוא מרגיש צער ממש. וזה נותן לו צורך, שהשם יעזור לו. הוא מקבל אגרה, היינו שכר, על הצער שהיה לו. וזה שכתוב, לפום צערה, כפי שיעור השלם שיש בצער, כלומר, בהבנת ההיסרון, אגרה. אז הזמן שיבוא השכר, כנל, כי אין אור בלי כלי. וממילא מובן לנו מה ששאלנו, לפי מה שאמרו הזל, אל תהי כעבדים המשמשים את הרב על מנת לקבל פרס. היינו, שאסור לעבוד מכדי לקבל שכר. והוא מטעם שעל ידי קבלת השכר הוא נעשה נפרד מהבורא, שהוא המשפיע, והאדם רוצה לקבל. התשובה היא, השכר שהוא מבקש עבור היגיעה שלו הוא שיוכל להתגבר על הכלי קבלה ויוכל לעבוד בעל מנת להשפיע. אם כן, שכר כזה, אדרבה, השכר הזה יביא אותו להיות דבוק בחיי החיים. זאת אומרת, השכר הזה שהוא מצפה הוא שיתנו לו כוחות לעבוד בלי שכר המגיע לכלי קבלה, שעל ידו נעשה נפרד. אלא השכר המגיע לכלי השפעה, שבזה הוא נעשה מקורב להשם. ובזה נבין גם כן מה ששאלנו. מה שאנו שרים בזמירות של שבת, שכרו הרבה מאוד על פי פועלו. ויש להבין, א', וכי מותר לעבוד בשכר? אם כן, מדוע אומר שכרו הרבה מאוד? ב', שכרו הרבה מאוד על פי פועלו. מהו החידוש? הלא בכל דבר מקבל יותר שכר אם הוא מרבה יותר עבודה. אם כן, מהו שכרו הרבה מאוד? הייתי מבין אם הוא אומר שכרו הרבה מאוד אפילו שלא נתן כל כך יגיעה ומכל מקום יש לו הרבה שכר. ובענל יש לפרש שעניין פועלו אינו דומה לעבודה גשמיות. כי מקבלים שכר לפי התוצרת שאדם נותן. כי תוצרת נקרא חיוב. כלומר, שיש על מה שהפועל עשה. ולפי ריבוי תוצרת, כך הוא מקבל שכרו. מה שאין כן, כאן, על פועלו, פירושו, לפי מה שהוא עבד ונתן יגיעה, ולא רואה שום חיוב בעבודה. אלא להפך, כל פעם הוא רואה יותר שלילי בעבודתו. כלומר שכל פעם הוא רואה שלא רוצה לעבוד לטובת השם. אם כן, איך הוא יכול לבקש שכר? שנגיד ששכרו הרבה מאוד על פי פועלו. אף על פי שלא רואה שום התקדמות. אלא להפך, שכל פעם הוא הולך אחורה. ומכל מקום הוא לא בורח מהמערכה. ולא מתרשל בעבודה. אלא הוא עובד כאילו הוא כן מתקדם. נמצא שעל פי פועלו יהיה הפירוש כפי מה שמתגבר בכל פעם
וכן לפי הצער והיגיעה שהוא משקיע בעבודה זו, זה גורם לו שיוכל להשיג כלי וצורך אמיתי, שהשם יעזור לו. נמצא שזה לא דומה לגשמיות, ששם מקבלים שכר לפי התוצרת, כלומר שיש על מה להסתכל על עבודתו שהוא עשה. וכאן להפך. וגם מדוע מותר כאן לקבל שכר? הוא כנל, כי השכר שהוא דורש הוא לא שהשכר יפריד אותו מלהידבק בו יתברך, אלא שכל שכרו שהוא מקווה שיתנו לו הוא שתהיה לו היכולת להשפיע לבורא, שעל ידי השכר הזה הוא יהיה דבוק בו יתברך. וזהו מה שכתוב, וטוב שיקדים צער ודין להמשיך הרחמים. ושאלנו, בשביל מה צריכים צער ודין אם רוצים רחמים? והפירוש הוא כנ"ל, שהצער הוא הכלי והצורך, כי אין אור בלי כלי. ומהו האור? הוא רחמים. פירוש, כמו שאמרו חז"ל, מהו רחום? אף אתה רחום, שייתן לו זה.